צדיק מלך, ראשי תיבות מוח, לב, כבד. מה זה מוח, לב, כבד? מוח, לב, כבד, פירושו של דבר, אני קודם כל מתייעץ במוח. רק אחרי שבהוראות מטכ"ל למעלה קיבלתי הוראה, זה עובר ללב. שזה עבר ללב, זה עובר לכבד, וזה קדימה, אני מתחיל לנוע. אבל אין מציאות שאני מתחיל ישר מהלב, ולא תטרו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה עם המוח? מה עם המטכ"ל? למעלה, יש הוראה? בדקת את הנתונים, מותר, אסור, כדאי, לא כדאי, עכשיו, לא עכשיו, אם כבר להגיד, איך להגיד? עצרת? התבוננת? הלו, אני חושב? או שאני בן אדם שנוסע, אני זורם אח שלי. אנחנו היום זורמים. אני לא זורם. אין זרימה. יש התבוננות, יש מחשבה. אדם שהוא, שאתה שואל אותו שאלה והוא עונה מיד, סימן לא יפה לו. אדם חכם, עוצר, שומע אותך, הוא מקשיב, אחרי שהוא חושב הוא עונה לך. יש אנשים באמצע שאתה שואל אותו כבר עונה לך. על זה הגמרא אומרת במסכת חולין, איידי דתריד למפלט מבלע לא בלע. אתה יודע מה זה? מישהו שתרוד לפלוט הוא אפילו לא שומע, הוא לא שומע אותך אפילו. תלמד להקשיב. זו מידה יפה. אדם שמקשיב זה אדם חכם. כי אולי הוא מתכוון להגיד לך משהו אחר. יש אנשים שאומר להם דבר תורה, אני יודע, בעל גאווה, לא מוכן לשמוע, שתוק, נו כמה פעמים אנשים מספרים לי חידושים שהם שמעו בדיסקים שלי, הוא מספר לי חידוש, שמע חידוש אב, ואני שומע, איך, חבל על הזמן, מדהים, מה זה הצעיר עם ראש העולם, הוא שומע את זה ממני, הוא מספר לי את החידוש, שיהיה מבסוט, למה לא, שיהיה עיני, עד רבה, מה זה גנב לי משהו, מה אני צריך עכשיו לדפוק פה שיצא אבק, על מה אנחנו עובדים, תהנה, זה עושה לך טוב? קח, תקח את כל הקרדיט, קח את החידוש, תהנה, תשמח, שתוק. יש אנשים כבר, בן אדם בא, מספר לך בדיחה. אתה מכיר את הבדיחה? יש כאלה? מה, למה הרסת לו את הכל? סכן, הוא פתאום. נגמר לו כל האוויר. תן לו, שחרר.